We watched the light as it set from the sun, all the ways we could run, all the ways we could run. Oh my, yeah, can you see the light from outer space? What was said, what was done as the time had arrived, all the ways we could run, all the things we could try. Oh my, yeah, can you tell me where this is gonna lead? Shining on the sea as the rolling waves crash along the beach. What are you looking for? Condoms. I'm working on something downstairs. The only thing you're working on is diabetes, you fat. So you know this high school party in Pasadena? Have you seen the footage? מברוק אח שלי, בעלה עשרה. תודה, מה קורה? מזל טוב, חיים שלי. מזל טוב, אופק, עד 120 תשמור עומת לך, אה? תודה, גבר. תודה. אופק! בוא רגע, יש לי משהו מדהים בשבילך. תרצי, עוד שנייה בה. מה קורה, דור? מזל טוב, אחי. תודה. כך, הבאתי לך משהו פה, זה יעשה לך לילה, שלא תשכח בחיים. תסתכל עליה, מה אתה מוצא בכלל? בוא, יש לי מתנה בשבילך. תגיד, לאן אופק נעלם? עזבי, נונת, את לא רוצה לדעת. יותם, איפה אופק? תעזבי, נו. יותם, תעלה לי עכשיו, תיזהר ממני. מה? מה? הוא עלה למעלה עם שירה, טוב?
משהו לפנים. נטע! נטע! תגידי, נטע בבית? אני צריך לדבר איתה על משהו, וזה ממש דחוף. מה זאת אומרת? היא לא ישנה אצלך? לא הייתם ביחד? לא, היא לא ישנה אצלי. אני נחפש אותה, אני כבר יודע לך מה הייתה. אופק! אופק, חכה רגע! אופק! חכה רגע! עזוב שנייה אתמול, נטע נעלמה וצריך למצוא את הנפל. נטע נעלמה, זין עליך וזין על נטע. חפש את הלבד. מה קורה אופי? לירון עדיין כועס על אתמול? כן, וואי אחי, איזה טעות היה להקשיב לדור הזה. מה דור עכשיו? עזוב את זה, יכולתי לעשות את זה. איזה טעות. כן, שמע אחי, אתה ממש חרא עם נטע. מה? איך אתה יודע על נטע? הייתי את הבורחת, היא בכתה אתמול. לאיזה כיוון היא הלכה? כיוון המטעים נראה לי, שמה. אני יודע איפה היא, בוא. פאק יותר, תזמין אמבולנס! נטע? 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 אופק. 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 אופק! פאק, אתה תזמין אמבולנס! אופק! לקוח אינו... אופק! נתנה בשבילך. נו. אופק. נו. אופק! לא, תודה אחי. חבל אחי. You only live once. אופק. איפה אתה? אמרת שאתה כבר בא. מה זה, מומי? מה קרה? מה יש? את לא מבינה איזה סרט רע. מה סרט רע? לפני דקה הלכת. יו, איך אני אוהב אותך. יאללה, בואי חזר למסיבה.